על פגאן אני מניח שרובכם שמעתם, אבל פגאן אני מניח שזה שם חדש. האמת שאפילו עבורנו זה היה שם חדש לפני שהתחלנו לתכנן את המסע לשוודיה. מדובר במכונית קיט שוודית שמיוצרת על מכלולי אלפה רומאו מסדרה 116, כלומר אלפטה וג'י-טי-וי. השינה, כמו שאפשר לראות כאן, היא מייצור עצמי, שוקלת רק 65 קילו. כל הרכב שוקל 750 קילו, ובמקרה הזה שמו לו מנוע 2 ליטר טווין ספארק של אלפה רומאו, ששיחקו איתו קצת, הגיע ל-148 כוחות סוס, תיבה ידנית 5 הילוכים, מוצבת מאחור לחלוקת משקל משופרת, הנעה אחורית כמובן, רוב המכלולים נלקחו מאלפה רומאו. את כל הדבר הזה אתם חייבים לבנות בעצמכם. הוא מוכר לכם את כל החלקים ב-75,000 שקלים, ועוד מעט אנחנו נראה איך זה נוסע.